שלום לכם חברים, פה אני עם הטרקטור מסדר מסלעות פה, מסדר את השטח, ויש פה בריכת ביוב לא עמוקה, בריכה של 60 או 80, אני עוד לא בדקתי, וצריך לעשות לה הגבהה. היא נמוכה מהשטח, זאת ההגבהה חבר'ה, זאת ההגבהה. איפה ראית? הנה יש תורה מיוחדת לזה חבר'ה, זה לא כמו שכולם חושבים, זה לא מחלי, לא פשוט. הכנתי פטיש, מקוש, וקדימה, תתחיל לנקות מסביב, ממש לנקות, שלא ייפול לנו חומר כשאנחנו פותחים ולא שום דבר. זה פה העוזר שלי, העוזר שלי שבמקרה גם משלם לי. הלאה, הלאה, נקי. שלא יש סיכוי שייכנס לכלוך בפנים. זה אגב מקוש שאני מייצר. טוב, לא להגזים, זה לא בית המקדש. זה תוציא את החומר וזהו. אין מקוש יעיל, אין מה לומר. הלאה, תרים את המכסה. יפה מאוד. בזהירות, לא יקרן זכלוך, שתי ידיים. יפה מאוד. כן, זה בריכה 80. יפה. תנקה מסביב טוב טוב. תראה, אנחנו צריכים לגלות את החריץ. הבנת מה אני אומר? אתה רואה את החריץ? יש פה חריץ בבריכה הקיימת, יש חריץ, כן? לא ג'קסון ולא שטויות, חבר'ה, סך הכל עם פטיש. עכשיו תשמע, קח את הפטיש, אתה קורע ברך, קורע ברך שם, אתה לא נותן פה מכות, אתה נותן בצד הנגדי, אבל לא על הבריכה אלא רק על החלק הזה, ובאותה נקודה כל הזמן. אני אומר לך, פה אתה עושה הפוך, השם ישמור. כן, רק על זה, בדיוק. חזק, מה אתה איזה? חזק. באותו מקום אמרתי לך. חזק, אני אומר לך. נכון? יפה, עכשיו אתה תתחיל להתקדם, כבר נשבר קטע. לא, באותו צמוד. תתחיל להתקדם בצורה מדורגת, כן. כן, הלאה, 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 הלאה. הלאה, כן, זה יוצא. תעצור, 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 תעצור. זה לא נקי מסביב טוב. פה צריך לנקות כי זה נכנס בפנים פה. אתה מבין מה תכוון? הבריכה? תסתכל. רגע, הבריכה פה, אתה רואה? יש לה שרבול? היא צריכה להיכנס. טוב, פה עזרתי עם הטרקטור, תמשיך, תמשיך, יאללה. ויותר קל עכשיו לנקות מסביב, לא יותר מדי, 5 סנטים זה מספיק. כן, סיים עם הפטיש. יפה מאוד.
זהו, תוציא את זה, שים לו את ההגבה. פשוט מאוד, שים את המכסה. כן, תרוך, קפוץ עליו, תיכנס. יופי, יופי, זהו, סיימנו. כמה פשוט, אמת או לא? כן. עכשיו אנחנו נדפן אותו מסביב, כן. החוליה הנוספת תהיה מוכנה, בהצלחה לכם.